אז אחרי לא מעט פירומים שקיבלתי, הייתה מישהי שכן הסכימה להיפגש. אני כמובן אספר לה על זה שאני אדם נכה על כיסא גלגלים, ושאני מגיע למטפל, כי אני לא מסוגל לעשות שום דבר לבד. היו זה כמה שניות של שקט, ואז היא אמרה לי, אוקיי. ואני ככה מתחיל לחשוב לעצמי בראש, יהיה דייט, לא יהיה דייט. היא אומרת לי שהיא תגיע רק כי לא נעים לה, כן יהיה, לא יהיה, זה מתוך חכמים, זה לא מתוך חכמים. האם הפעם זה כבר יצליח, או שזה עוד משהו שאני אמור לעבור, בדרך המאוד מאוד ארוכה ומפרחת הזאת. וזהו, אנחנו קובעים להיפגש. אני מגיע לבית הראשון, ואני מגיע עם המטפל שלי, ועם חברה מאוד טובה שלי, שנהגה בשבילי, כי אני לא מסוגל לנהוג לבד, וחבר שלה שבא לארח לחברה. אנחנו מוצאים את עצמנו חמישה אנשים. בדייט ראשון. בדייט ראשון, דייט זוגי בבית קפה. אני גם מראש ביקשתי מהם שישארו קרובים אליי, שמשהו לא יהיה בסדר. בכל זאת, דייט ראשון, אני לא יודע איך להתנהל, מצב חדש, סיטואציה קצת מרחיתה. זה היה לי חשוב שהם יישארו קרובים אליי.